מסופר על אמא, אשתו של הגאון מווילנה, עליה השלום. היא הייתה ביחד עם חברה שלה הולכת לאסוף כסף מבית לבית, פרוטה לפרוטה, כדי לעזור לעניים, לאביונים, לנזקקים, שאין להם מה לאכול את היום, מה לתת לעוללים שלהם, כלום. אז ככה הן עוברות מבית לבית כל יום, רבותיי, עבודה מאומצת. ואוספות פרוטות ומחלקות את זה לעניים שאין להם מה לאכול. ככה כל יום. מה הם עשו ביניהן שתי אנשים הללו? שתי אנשים האלה אומרות אחת לשנייה, בואי נתקע תקיעת כף אחת לשנייה, ונקבל על עצמנו בתקיעת כף, שמי שתמות ראשונה, תבוא לחברה שלה בחלום ותספר לה מה קורה בעולם הבא. מה שכר מקבלים על מצוות? מי נפטרה ראשונה? האישה השנייה, לא אשתו של הגאון מווילנה. באמת כמו ההסכם, אחרי שנגמר השבעה, היא באה אליה בחלום. ראה אותו יפה, מהודרת, אומרת לאחותי, באתי כמו ההסכם. אבל אני מצטערת מאוד. פה בשמיים אמרו לי, שבגלל שתקענו כף אני יכולה לבוא אלייך בחלום, אבל אסור לי לספר לך כלום מה קורה כאן. מותר לי לספר לך משהו אחד. אמר לה מה? אומרת לה, יום אחד אנחנו הלכנו לאסוף כסף, בשביל איזה קלה ענייה, שהאימא שלה התחייבה בנדוניה של הסכום מסוים, והשידוך עמד להתבטל בגלל שהכסף לא נמצא בנדוניה. ואנחנו הלכנו וטרחנו וכבר היינו באפיסת כוחות ולא יכולנו יותר. את זוכרת? אומרת לה כן. והנה הגענו באמצע הדרך וכבר לא היה לנו כסף וכבר התייאשנו וזו החתונה קרבה וזה בטוח מתבטל. פתאום מרחוק ראיתי את גבירה אחת שהייתה במרכבה שהייתה עשירה גדולה. וסימנתי לה עם היד ככה לעצור, והיא עצרה. והיא באמת נתנה לנו את הכסף ועזרנו להם. אמרת לה, את זה נתנו לי בשמיים לגלות לך. אני לא יכולה לתאר לך כאן בשמיים מה שכר על היד שעשיתי ככה. על זה. כל פעולה שאדם עשה למען השם, למען השלי, אין לזה לא קץ ולא גבול. פעם אחת הבאת בן אדם לשיעור תורה, נראה לך מה עשיתי, התקשרתי, אלא הבאתי אותו. יש לך, רבותה, יש לנו מושג מה זה הדבר הזה? פעם אחת נתת לבן אדם להניח תפילין, להכיר את אבא שלו, את הבורא. פעם אחת נתת לו איזה דיסק לשמוע, איזה ספר. פעם אחת אמרת לו, בוא תחוש שבת ביחד איתי. יש לנו מושג מה זה הדברים הללו? אין לנו מושג.